משפחת הישיבה היקרה על מעגליה וענפיה המרובים. לפני ל"ב שנים הגענו לכאן עם חבורה קטנה, נמרצת ותוססת, חולמת בהקיץ. החלומות היו מעורפלים ומטושטשים, אי אפשר שלא להכניס בסוגריים, לא אצל שמוליק. אך עוצמתם צרבה את הלבבות והשפתיים. באנו עם הרבה כמיהות לב וגם עם דפיקות לב. הפלגנו משעון המרכז והדרמנו למדבר הנגב בתקווה להיות פנויים וקשובים לקולה של תורה, ממדבר מתנה וממתנה נחליאל. ודווקא כאן קיווינו גם להיחלץ מבועות סגורות ולהיפתח לחיבורים. חלמנו על התכנסות בדלת אמות של בית מדרש, להגדיל תורה ואמונה, תפילה ודיבוק חברים. חלמנו על פתיחה החוצה, על חיבורי לבבות וקשרי חיים, עם אחינו בית ישראל בכל מקום שהם בכלל, ועם בני ירוחם בפרט. להיות חוליה פעילה בנס קיבוץ הגלויות. התפללנו שישם בליבנו אהבתו ויראתו ואהבת בריאותיו ועולמו. בסייעתא דשמיא גדולה, החלומות העובריים קרמו עור וגידים ואף הוציאו ציצים ופרחים. בית המדרש התרחב והתעצם, נטיעתנו בירוחם הכתה שורש, פירות וזרעיהם התפזרו במרחבים והצמיחו גידולים. אנחנו מקווים שהם אכן משמחי אלוקים ואדם. בל"ב שנים אלו, המסע של הישיבה נע לאורו ובצילו של מסעו של עם ישראל. נכנסנו בחודש אלול לחדרון קטן וצפוף עם מחשבות על אני ודודי, ובעוד אנחנו מתקרבים לימים הנוראים, פורצים לעולמנו הסכמי אוסלו ומרעידים את אמות הסיפים. משם ואילך הולכת ונמשכת שרשרת אירועים סוערים, ועל סדר היום צפות שאלות יסוד של קיומו ועתידו, זהותו וצביונו של עם ישראל בארצו, ומטלטלות את ביתנו הלאומי. גם אנחנו בבית המדרש נושמים את אווירת הימים, ומדלגים לעתים משקיעה בהוויות אביי ורבא לעיון בסוגיות השעה. במרחבי ארצנו הולכים ומתגברים מתחים, מחלוקות נוקבות, המחנאות הולכת ומתעצמת. לפני כשנתיים וחצי, טלטלות ביתנו המשותף הופכות לרעידת אדמה. זעזועים בשכבות תשתית של מארג חיינו. החשש מהתפרצות געשית הולך וגובר. תמונות עבר מתדבקות על דלתותינו. יוסף ואחיו, מלכויות יהודה וישראל, כיתות בית שני, חסידים ומתנגדים, מחתרות. ובעוד עם ישראל מתפתל בתוכו, רוע שטני מסתער עלינו לכלותנו מבחוץ. תמונות מימים אפלים ומארצות נחר חודרות למרחב חיינו, פורצות גדרות של הזמן והמקום. נפרצו חומות מגדלנו. עם ישראל לפלגותיו נקרא למלחמת חורמה, לביאור האיום והרוע. פגעי האויב והמלחמה קשים וצורבים, בגוף ובנפש. פגיעות אישיות ופגיעות משפחתיות, פגיעות בקהילות ובבתי מדרש, ואף בנו, בחבורתנו שלנו. פגיעות בישות הציבורית הלאומית שלנו.
יוטל כבוד מבית חיינו. אך על פני התוהו ובוהו רוח אלוקים מרחפת, ובמשק כנפיה מופיעה אמירת הבראשית של הבורא, יהי אור. חותם היסוד של הבריאה הוא בקיעת אור הגנוז מאפלת התהום. ואכן, בתוך ערפל המלחמה וצלליה, ומתוכם בוקעים אורות זוהרים. המוני בית ישראל, ובתוכם בנינו ותלמידינו היקרים, מתגלים בתפארתם. גילויי אחווה מדהימים, עזות וגבורה, מסירות אין קץ, ערבות ואחריות, רוממות רוח בחזית ובעורף. הלכו לידינו ובקרבתנו, ולא תמיד יקרנום במילואם, והם מקרינים עלינו ומאירים את המשך דרכנו. מי כעמך ישראל? אך אין כאן רק רבבות כוכבי אור זוהרים. איננו עוד יחידים פזורים אי שם ברחבי תבל, שקיומם נתון לחסדי זרים. אחרי חושך וערפל שכיסה ארץ ולאומים, כבוד השם זרח עלינו, שב את שבותנו, החזירנו לציון וקיבץ את גלויותינו, חזרה מלכות לישראל. יש לנו מדינה, ממלכה, צבא, זרועות ביטחון. יש לנו עוז רוח ועוצמת עם להתעשת גם מרגעי חולשה ונפילה ולפעול בקומה זקופה ואיתנה. עם כלביא יקום. אכן חיינו מרובבים, אור וחושך משמשים בערבוביה. מידות הרחמים והדין משוטטות יחדיו בארץ. מכות כואבות וניסים מופלאים. האורות אינם מסנוורים את עינינו מלהבחין בצללים, והחושך אינו מאפיל על אופק חיינו. גאולתנו המופלאה, מלאת ההוד, נס לכל העמים, אף היא נגלית ונחסית. נפתולי הגאולה, סיבוכיה ואתגריה הם מציאות חיינו. היא חלום כל הדורות, והיא משימת חיינו ואחריות דורנו. לבנותה ולעצבה, לגדלה ולרוממה, לבסס ולקומם את מלכות ישראל. עברנו מסוגיות של חיי אישים וקהילות שעוצבו בגלותנו, לסוגיות של חיי ציבור, מדינה וממלכה. אנחנו נדרשים לצבא ולמלחמה כדי לשמור על עצם קיומנו וריבונותנו, ואנחנו נדרשים לבסס את יסודות חיינו, זהותה וצביונה של האומה, ערכיה ומוסריותה, אחדותה ושלמותה, ריכוז הנהגתה וריבוי גווני שבטיה. מתבקשים אנחנו ללבנם וללומדם, לעיין ולהעמיק בהם, וגם לעצב דרכים מעשיות, ראויות ואחראיות, כדי לחברם לקרקע המציאות. המערכה הנוכחית טרם הסתיימה, ואחינו בשרינו טרם הושבו לביתם. בעזרת השם נשלים בהקדם יעדינו אלו, ואז נידרש לשוב לשאלות היסוד האמורות, מתוך שאיפה להבקיע את העננה והערפל שהעיבו עלינו וכיסו את ראשנו, ולהאיר אור חדש לאופק חיינו. הבו אור, הבו חיים. מתכנסים יקרים, הגעתכם היום לכאן מרגשת ומשמחת, המילים לא יספיקו לבטא, מעוררת זיכרונות מימים יפים ומשמעותיים. נציע לכל החבורה הראשונה לעצום רגע עיניים, להיזכר במפגשנו הראשון פה ולפתח אותה בחזרה.
הגעתכם מחזקת את בית הישיבה בהמשך הדרך. רוב תודות. משפחות תלמידינו היקרים והאהובים שעלו בסערה השמיימה. אתן משמשות עבורנו דוגמת מופת, כל אחת בדרכה, להזרחת האור מתוך האפלה. ירפא הקדוש ברוך הוא שברונכם, ובנחמת ציון תנוחמו. חיילינו המופלאים הפצועים, התמודדותכם המרשימה, מקרינה עלינו אור יקרות של התמדה, נחישות וצעידה מתמדת בסולם החיים. תזכו במהרה לרפואה שלמה ואיתנה. משרתים נאמנים בסדיר ובמילואים, ובני משפחותיכם, נשיאתכם בעול, באהבה ובמסירות, היא קיום מופלא של אחריות וערבות לעם ולארצו. חזקו ואמצו. תלמידינו ובוגרינו היקרים, חלומות היסוד של בית מדרשנו להתכנסות ולהתחברות, להקשבה פנימית ולמעורבות רחבה, מקבלים היום משנה תוקף. כולכם מוזמנים להמשיך לטוות את חוטי חלומותינו, איש איש במקומו ועל פי דרכו. נקראים לקחת חלק במסע הגאולי של עם ישראל בארצו. ברכנו אבינו כולנו בהארת פניך.